אפשר להתחיל. עכשיו אנחנו מתחילים. היום, יום שני, ה-14? כן. לפברואר 2022, זוהי פגישה מספר 151 של הקבוצת הלימוד שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, במסגרת מפעל דוב סדן של האוניברסיטה העברית. אנחנו בדרך כלל בין 6 ל7 אנשים, היום אתם רק 2, אבל אנחנו חייבים לשמור על המסגרת, ולכן אנחנו נתחיל גם אם אין עדיין קוורום, ונקווה שהאחרים יצטרפו בהמשך. אנה כנראה תאחר כמו תמיד. כן, בפגישה הקודמת אנחנו נכנסנו, איך אומרים, בפול גז, לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס ואיניקלח, ואני רואה שהנושא הזה של סבים ונכדים הוא נושא לוהט גם ברדיו בכל מיני תוכניות שאני שומע במקרה, ומדברים על יחסים בין סבים לנכדים. אז אנחנו על הגל, אבל לא על הגל שגראדה מתאר על יהדות וילנה בין שתי מלחמות העולם. אנחנו הולכים בקו קצת אחר, אנחנו מנתחים את הלשון שגראדה משתמש ביידיש, ואת החברה שהוא צופה עליה בווילנה בין שתי מלחמות העולם, אבל כבר אמרנו שגראדה מנבא בעצם מצב שהוא דומה ועוד יותר חמור כיום, מאשר מה שהוא מתאר על יהדות מזרח אירופה דרך יהדות וילנה, בין שתי מלחמות העולם. אנחנו נסתכל איפה הפסקנו. נתנאל, אם אתה רשמת, תעלה במסך איזה עמוד ואיזה שורה אנחנו עומדים מלמעלה או מלמטה. אני לא רשמתי, שכחתי כנראה, אבל אני חושב שהיינו, אני חושב שאנחנו התקדמנו יותר, אני פשוט לא זכרתי שאנחנו התקדמנו. נתנאל, יאיר לא מצליח להיכנס משום מה. תנסה אני לא ראיתי בקשה שלו 10 דקות שהוא מנסה להיכנס. כדאי להגיד את זה מיד, כשרואים מישהו, בוא תכניס אותו. אני לא ראיתי שהוא ניסה להיכנס, אם הוא היה מנסה אני הייתי מכניס. לא, עכשיו אנה מצטרפת. אני לא ראיתי שהוא ניסה, כנראה הבעיה אצלו. אולי שלמה תגיד לו את זה בטלפון? שלום אנה. שלום, שלום לכולם, שלום. שלום אנה. שלום, שלום. שלום. יאיר מנסה להיכנס ואנחנו מנסים לעזור לו. הוא לא מצליח. אולי שלמה... כלומר, הוא שולח בקשה להצטרף ואצלי זה פשוט לא מופיע. אולי שלמה תגיד לו בטלפון. מה זה עכשיו בירושלים, שיש בלגן בירושלים בג'רש? רגע, קודם אנחנו ננסה להכניס את יאיר, שהרי לא נוכל לקיים פגישה בלי אנשים שנכנסים. טוב. אז עד שהם... על איזה קישור אתה לוחץ? זה הקישור ששלחת לי, יאיר.
אנה, בינתיים את שואלת מה קורה בירושלים? כן. בשייח' ג'ראח. חבר הכנסת איתמר בן גביר החליט לקבוע את משכנו הפרלמנטרי בשכונת שייח' ג'ראח, שהיא שכונה ערבית שמיועדת לפינוי בגלל שהבנייה שם לא חוקית. אז עכשיו כל המצב שם מאוד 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 חם, וזה שחבר כנסת מהימין החליט לקבוע את משכנו בשכונה שם עם כל הערבים, מלהיט את האוכלוסייה המקומית. האם יאיר מצליח להיכנס? לא מצליח. לא מצליח. מה הוא עושה בדרך כלל כדי להיכנס? על מה הוא לוחץ? על מה אתה לוחץ בדרך כלל? שואל... על הקישור. ועכשיו? זה מאוד מוזר. תגיד לי, אני שולח עכשיו ליאיר במייל את הקישור שוב, אולי משהו כן, אולי יש לו קישור. כן. תגידו שאני עכשיו אשלח לו במייל. אוקיי. בינתיים נכנסו גם אנה וגם דניאל, אבל... דניאל, שלום. שלום. מה הבעיה? יש בעיה טכנית או משהו? כן, יאיר מנסה להיכנס והוא לא מצליח. אני שלחתי את המייל עכשיו, הוא נשלח. נתנאל שלח לך מייל עכשיו. יש שינוי בלינקס או משהו? לכאורה לא, כלומר, שלושתכם הצלחתם להיכנס בלי שום בעיה. אז אולי ליאיר יש קישור ישן. לא, אם הוא נכנס בשיעורים האחרונים, הוא היה צריך להיכנס. אני נכנס בקישור שיאיר שלח לי. כן, ויאיר אף פעם לא הייתה לו בעיה כזאת, אז האם הוא עכשיו קיבל את מה שנתנאל שלח לו? שלח לך, אין לו כבר. הוא קיבל והוא לא מצליח להיכנס. זה מאוד מוזר. אולי שינסה להדליק ולכבות את המחשב, אני... טוב, הוא יעשה הפעלה מחדש במחשב. בדיוק. טוב, אני אשאר ערני לראות כמובן אם הוא נכנס, ולגבי איפה שהיינו פעם קודמת, כן, איזה עמוד בשורה? אנחנו היינו בעמוד 10, בשורה שלישית מהסוף, במילים זייפירן דוח דיווייבר, אני חושב. שלישית מלמטה, אתה אומר. כן. אתה לא מקרין את הדף? אני עכשיו מקרין, רק רגע. הנה. פרופסור שואל, חיים גראדה. I would like to ask something. מה את אומרת, אנה? כן, אני ראיתי ספר, חיים גראדה, אני לא מכירה מה זה ספר נעמן ובגידה. אני לא מכיר דבר כזה של גראדה. חיים גראדה זה יש fedele tradimento. He wrote this book, but I don't know this book. את דיברת עכשיו באיטלקית? כן. טוב, אנחנו לא קוראים באיטלקית, אז... כן, נכון, אבל זה... אני מצאתי גם זה איטלקית, זה אין לי פולנית, אבל זה... The title is the Fedele e Tradimento. I don't know if it's the good book or not good, the חיים גראדה wrote. מה התרגום שלך של הכותרת הזאת? נעמן ובגידה. נקמה או בגידה? נאמן ובגידה. אני לא מכיר את הספר הזה באיטלקית. כן, האם יאיר הצליח להיכנס? אני לא רואה. אתה הצלחת להיכנס, יאיר? הנה, עכשיו כן. טוב. אז אנחנו, יאיר נכנס, אנחנו מתחילים. אני רואה שנכנסת. כן, הוא הצליח. יפה. טוב, אז אנחנו בעמוד 10 של הסיפור של גראדה,
שורה שלישית מן הסוף. אני כן, אבל אם אתם זוכרים משהו אחר, תגידו, כי אני, בגלל שלא כתבתי, אז אני לא בטוח ששם עצרנו, אבל זה ממה שאני זוכר. נתנאל, תגיד איך השורה שאתה חושב שאנחנו שם? זייפירן, דוח די וייבר, אפילו אין דה צירקן. קודם, תלך שורה קודם אולי. Und die Mannsbillen laufen sie noch wie die לא שקר, עד פה הגענו. יאיר, אתה נכנסת? רצים אחרי אז אני סוגר את הטלפון. כאילו הם היו שיחים. אתם שומעים או לא? כן. והגברים רצים אחרי אנשים כאילו היו שיחים. פה אנחנו עצרנו. בבקשה, שלמה, אתה רוצה אולי לקרוא משם? רק רגע, אני לא מצאתי עוד את המקום. אוקיי. נתנאל, אתה מצאת? אני מצאתי. שורה שלישית מלמטה, בעמוד 10. בבקשה, נתנאל. זייפירן, דוח די וייבר, אפילו אין דה צירקן. אני לא יודע, יש פה א' בלי ניקוד, מה אני אמור לעשות איתה? איפה א' בכל המשפט שקרה? והוא... לא, עכשיו הגעתי למילה. זייפירן דוח די וייבר אין די צירקן, אנחנו נתרגם את זה. המילת המפתח כאן במשפט הזה, מבחינת הרמז של גראדה, זאת המילה דוח. מי זוכר מה התרגום שלנו של דוח? אבל. לא. דוח זה אבל לא כאן. לדוח יש עוד משמעויות. מה? בכל זאת. לא. זה בכיוון אבל לא. דוח, אני מתרגם את זה כאן, הרי. זה כאילו מין התרסה של גראדה לגבי ההתנהגות של הבעלים. זייפירן, הם מובילים הגברים, אלה שרצים בפני אנשים כמו שיחים, כן? זייפירן דוח די וייבר, הם הרי מובילים אנשים אין די צירקן, אל בתי הקרקס. זאת אומרת, אם אני מבין מה שגראדה מתכוון, שהבעלים לוקחים את הנשים החסודות שלהם לבילויים קלוקלים, לא מן העולם היראי ולא מן העולם היהודי, אלא קרקסים. עוד משפט, נתנאל. ואו, אני לא יודע, פשוט זו המילה שאמרתי שנתקעתי עליה, יש פה וו, א', וו, ועל א' אין שום ניקוד. וו, לגבי השאלה שלך, אני עכשיו מסביר מה זה הכתיב הישן. אפשר לדבר? אפשר. מה זה הכתיב הישן ביידיש? שני ו"ים, א' וו', באורתוגרפיה הישנה, אנחנו קוראים את זה וו. היום, באורתוגרפיה המודרנית של איבו, כשאנחנו אומרים וו איפה כותבים 3 ו"ים, 2 ראשונים בשביל האות וי"ו, והשלישית זה בשביל השורוק, בשביל האו. ואז כשכותבים את זה בימינו, כותבים 2 ו"ים והשלישי עם נקודה באמצע. וו איפה אבל עכשיו תקרא משפט שלם. כן. וו חיוס גן auf 2 Füße wie Menschen. די. לא, וו חייס, הם מובילים הבעלים את הנשים שלהם,
החסודות, שומרות המצוות, אל הקרקסים, וו, איפה שחיות, חייס, גיין אויפצווי פיס, הולכים על שתיים, על שתי רגליים, וי מנשן, כמו בני אדם. ונבו מנשן, גיין אויפיר פיס, וי חייס. אני מנחש שזה המשך, נכון? ונמנשן גיין אוף אלפיר. ונמנשן גיין אוף אלפיר. בזמן שחיות בקרקס הולכות על שתיים כמו בני אדם, אנשים הולכים על כל הארבע. עוד משפט. שפרינגן וקוליין זיך וידי חייס. אוקיי. אותם אנשים שהולכים על ארבע עושים עוד כמה דברים. שפרינגן, מי יכול לתרגם? קופצים. קופצים, ונקוליין זיך, מתגלגלים, וי חייס, כמו חיות. זאת אומרת, מה שגראדה כאן, אינני יודע מי המדבר, אבל גראדה רוצה לצייר כאן תמונה, שהמשפחות שומרות המצוות, מבלות בעולם הפוך, במשהו שהוא לא נורמלי, כדרכי גוברין יהודאים, כמו שאומרים, אלא שהמשפחות היהודיות נהנות מבידור לא יהודי, וזה עוד שלב במדרון החלקלק, לדעתי, מבחינת מה שגראדה רוצה לרמוז. שלמה, המשפט הבא. שלמה, היית על מיוט, פשוט עשית קודם רעש. המשפט הבא. הוא עדיין על מיוט. למה אתם במיוט? קודם הוא פשוט עשה רעש, כי בלי להשתיק את עצמו לפני, אז אני השתקתי אותו. אוקיי. אני מאמין שהוא לא רוצה שנשמע את זה. כן. מהדיבורים אלינו. שלמה, אתה על מיוט, אתה יכול... כן, אני עכשיו לא על מיוט. המשפט הבא. Ein zu was bedarf man ein Schenkel und noch ein Schenkel mit so viel Gloswork und Silberwork? אוקיי. היום. רגע, קודם כל לא קראת מספיק טוב כדי שנבין, אבל אני שואל את נתנאל, זהו ההמשך הטבעי של מה שאתה קראת? היה עוד 3 קטע חדש. אני שואל את נתנאל, האם זה המשך? היה עוד 3 מילים בפסקה הקודמת שהוא אמר שם, עולם הפוך, זה אנחנו מבינים, וגם אתה השלמת את זה בעצמך. זה המשפט שאחרי בפסקה החדשה. יש פסקה חדשה? כן. טוב, תנסה שלמה כלל... ein Tschuvos בדורמן. חכה רגע, אני רוצה להגיד משהו. תקרא עוד פעם ואני אתקן איפה שאני חושב שהקריאה לא טובה. כן, היינט? היינט, תשובוס בדורפמן, לא, לא כתוב בדורפמן, כתוב בדרפמן. Ein Schubos Bedarfman, ein Schenkel und noch ein Schenkel. רגע, ein Schenkel כתוב? Ein Schenkel. Ein Schenkel, כן. Und noch ein Schenkel mit so viel Glaswerk und Silberwerk. אוקיי. סימן שאלה. אוקיי. פה מתחילה פסקה חדשה, וגראדה ממשיך לדבר על עולם שהשתנה לעומת החברה המסורתית, והוא מתחיל פרשה חדשה, והוא אומר, שלמה, היום, זה בימינו,
כן, תמשיך, נתרגם. כאשר צובוס בדרפמן, כאשר אנו צריכים ein Schenkel, זאת מילה שנתקלנו בה ואני לא זוכר את פירושה, ein Schenkel und noch ein Schenkel. זה צעד, אני לא זוכר מה זה. פרופסור, אנחנו לא שומעים אותך. אלה היו הפרעות, אני מקווה שזה לא היה אצלי, שמישהו נכנס לטלפון של טובה, והוא כנראה מחובר לה. כן, אז בבקשה שלמה. אני לא זוכר את הפירוש של שנקל. קודם תתרגם את המילה שלפני השנקל. היית בימינו, צובוס בדרפמן. כאשר צריכים. לא, למה כאשר? צובוס בדרפמן? בשביל מה? צובוס, בשביל מה צריכים? בשביל מה צריכים? אין שנקל ונוך. אין שנקל ונוך השנקל. בשביל מה צריכים? בית מרזח אחד ועוד בית מרזח אחד. הרי קודם גראדה דיבר על הקרקס, על מוסד חילוני וחילוני לאללה. עכשיו הוא מתחיל לשאול על עוד כל מיני מוסדות שנמצאים בווילנה, ואומר, ובימינו, מי צריך בית מרזח אחד ועוד מרזח אחד? תמשיך שלמה. mit so viel Glaswerk und Silberwerk. mit so viel Glaswerk. מי צריך בתי מרזח mit so viel Glaswerk? עם כל כך הרבה עבודת זכוכית. לא עבודת זכוכית, אלא גלוז זה זכוכית, וואג זה אוסף של כלים של זכוכית. מי צריך היום, אומר גראדה, בתי מרזח שבהם יש כל כך הרבה כלים של זכוכית, זילברברג, בכלים של כסף. וכלים של כסף. נראה למה הוא מתכוון. תמשיך עוד משפט, שלמה. Die Polizes seien angestellt und angepackt mit große und kleine geschliffene Käusot. עד פה. Die Polizes seien angestellt. תרגום. המשטרות. לא, מה זה מסתרות? פוליצס זה המדפים. המדפים בתוך בתי המרזח, כן? הם עמוסים, כן? ואנגפקט ומלאים, mit größer und kleine im geschliffene Käusos, עם כוסות, גשליפנה, אני לא יודע מה זה. לא כתוב גשליפנה, כתוב גשליפנה. גשליפנה. מנצנצים? איך אתה אומר, יאיר? מנצנצים. לא. גשליפנה זה כוסות, איך נגיד את זה בעברית? כוסות מעודנים, עשויים מזכוכית דקה. כן? אז גראדה פה התלבש על מוסדות של בילוי זמן, מחוץ לבית כנסת, מחוץ לבית מדרש, מוסדות חילוניים של בילוי זמן, אם אתם רוצים של בזבוז זמן. שלמה, הלאה, עוד משפט. Was Finkeln und Blichtchen. בלישצ'ן, כן. בלישצ'ן זה מבריקים. נכון, ופינקלן זה מנצנצים, כמו שיאיר אמר. שמנצנצים ומבריקים. זאת אומרת, שואל גראדה, קרקס, עולם הפוך, ומי צריך את כל בתי המרזח, שעליהם יש מדפים דחוסים ומלאים בכל מיני כוסות מעודנים שמנצנצים. עוד משפט, שלמה? הוא כנראה ביקר שם.
הוא ודאי ביקר שם. גראדה הכיר את העיר וילנה, כן? גם כאדם, הרי הוא בראשית שנות ה-30, עזב את בית המדרש. עכשיו הוא מתאר את החברה היהודית בווילנה. עוד משפט. מתקלטן, שטחיקן, פייר, פינקלן זי. אוקיי, אומר גראדה על אותם כוסות שעומדים ערימות על המדפים, מתקלטן, שטחיקן, פייר, פינקלן זי. תנסה לתרגם. מהו הפועל, קודם כל? פינקלן. נכון. זאת אומרת, הכוסות, הכוסות האלה מנצנצים, מתקלטן שטחיקן פייר. באש קרה, אבל שטחיקן זה חודרת, אני חושב. כן, שטוח זה דוקר, עם כן. אש קרה דוקרת. כן. תראו איך שגראדה כאן מתאר מוסד לא יהודי, כמשהו קר, כמשהו דוקר, כן? כמשהו זר לעולם היהודי. יאיר, המשפט הבא. mit der Polscher Lichtigkeit blitzen sie. רגע, הוא כאן גומר את המשפט. mit der Kosherer Lichtigkeit blitzen. mit der Polscher. mit מה? mit der Polscher. הפלשר מזויף, mit der falscher Lichtigkeit blitzen. כן, mit der falscher Lichtigkeit. תנסה לתרגם falscher Lichtigkeit. אולי תאורה מזויפת? בדיוק. עם אור מזויף, פלש, פולס. עם אור מזויק, בלישצ'ן זי. שהם זוהרים. נכון, אבל האור הוא טוען מזויף. הלאה. Wenn in Stub sitzen Gäste und man zählt auf dem Tisch die Kossot, der sieht, man herrscht, als das Kelischik auf dem euren Pissel mit einem breiten Rand vermagt Beit Kibul vor Transplants Maschke Tropen Maschke ist למאי darf man ausbringen תביאו את הדף. אתה המשכת במשפט הבא. לא, תגיע עד לנקודה. הוא הגיע לנקודה. חלק של משפט נוסף זה יבלבל אותנו. הוא הגיע לנקודה. פה טרופן משקה, כן. אוקיי. תקרא עוד פעם את המשפט, כי לא קלטתי את כל המילים, כן? לעומת זאת... לא, ביקשתי שתקרא עוד פעם ביידיש, כי לא קלטתי את כל המילים שקראת, כן. Wenn in Stub sitzen Gäste und man stellt auf den Tisch die Kossot... עד פה. Wenn in Stub sitzen Gäste, תתרגם. שבבית, לעומת זאת, או משהו כזה. נכון. לעומת זאת, הוא לא אומר, לעומת זאת, wenn in Stub sitzen Gäste, תתרגם. כאשר, לעומת זאת, בבית יושבים אורחים. wenn in Stub, לא, דילגת על המילה wenn. כן, אמרתי, wenn in Stub, כלומר, לעומת מה שקודם שמענו על בית המרזיח, לעומת זאת, בבית יושבים אורחים. דילגת על התרגום של המילה wenn. אמרתי, wenn, בשעה ש... אז זה לא אמרת קודם. כאשר בבית יושבים... אמרתי, לעומת... כן, סליחה. לא, לעומת זה לא מה שכתוב, אלא
זה פירוש נכון שלך, אבל לעומת זה, כאשר בבית... כאשר בבית, כן, סליחה, דילגת כאשר לכם, בבית בתיקון. יושבים האורחים ומניחים על השולחן את הכוסות. צשטלט, תתרגם את המילה צשטלט. צשטלט זה צשטלט. מי יכול לעזור? זה חרוזים? לא. לא. אורחים. אורחים את השולחן. בסדר, אבל תסביר את המשמעות הבסיסית של המילה צשטלט. מניחים, ככה אני מבין. זה בכיוון. תראו, אני רוצה תרגום. לתרגם יותר במדויק. דניאל, אמרת משהו? אני אמרתי משהו. מה אמרת? הגוגל תרגום כותב שזה מחולק, אז זה בטח לחלק. לא, לא, לא. זה צטלט, אתה הסתכלת במקום הלא נכון. צשטלט. שטלן זה העמדה. יופי, יופי. אז הנה שלמה מתחיל את ההסבר. הפועל שטלן זה להעמיד משהו. כן. אבל למה מוסיפים את הפרפיקס, את הקידומת צה? למה הכוונה? במה זה משנה את צורת העמדת הכוסות? מי יכול לתרגם יותר נכון בעזרת התוספת צה לפועל שטלן? אתם זוכרים מי שהיה כשדיברנו על פרפיקסים, מה עושה הפרפיקס צה לכל פועל? זה כבר כאילו עשוי, כבר יש כוסות, כן? לא. לא. הפעם, לפני שנה וחצי, כאשר דיברנו על הפרפיקסים, אני דיברתי על ההבדל בין הפרפיקס צו לבין הפרפיקס צה. אמרתי שכאשר מוסיפים קידומת צו לכל פועל, זה עשיית פעולה כדי לצרף. כאשר מוסיפים את הקידומת צה, זה עשיית פעולה בצורה צנטריפוגלית, החוצה. צשטלן, פה מדובר כשיושבים אורחים בבית, אז כדי לכבד אותם, צשטלטמן, מעמידים ליד כל אורח, מעמידים כוסות רבים לאורך השולחן, לפי המקומות שהאורחים יושבים. איך נגיד את זה בעברית? אני לא יודע אם בעברית יש מקבלה להעמיד משהו בתפזורת על פי ישיבת האורחים. זה היתרון של יידיש כאן לעומת העברית. אין לנו בעברית דבר כזה. נכון. אין התחשבות באורחים. אין התחשבות, לא. אין התחשבות בצורת עשיית פעולה של העמדת כוסות במסיבה כשהאורחים כבר יושבים. כן? בואו ניקח עוד פעלים עם הפרפיקס צה, שיהיה ברור. תראו, כדי לתרגם נכון צריך להבין את הקידומות האלה, הן מעשירות את שפת יידיש לפעמים מעבר למה שהעברית יכולה לסמן. ניקח משפט כזה, Ich bin allein in Zimmer von meine Kinder. אני נכנסתי בחדר של הילדים שלי. Die Kinder haben sich gespielt, הילדים שיחקו,
und Gebäude Turms. הם שיחקו ובנו מגדלים עם קוביות. איך אומרים קוביות ביידיש? לא זוכר כרגע איך נגיד, מקוביקול או משהו כזה. בנו מגדלים. איך בין צוגגנגן, וכאן בא הפועל שאני רוצה שנהיה מודעים לזה, איך בין צוגגנגן, אני ניגשתי, ונצוורפן די טורמס. אני ניגשתי ופיזרתי את המגדלים שהיו בנויים מקוביות. ורפן זה לזרוק. צוורפן לפזר על ידי זה שזרקתי אותם לכל הרוחות, לכל הכיוונים. זרקתי לכל הכיוונים. עוד דוגמה. איך הופ, רגע, מה זה הרעש הזה? איך הופ גנומן אני לא יכול להתרכז. אפשר להשתיק שם את הכל? איך זה כן, איך הופ גנומן השפילצייג. לקחתי צעצוע, שפילצייג. Und ich hab es zerbrochen. Zerbrochen, brechen, בור. אבל צברחן זה לשבור לחתיכות, לכל הכיוונים. הצה מראה שהפעולה נעשית קצת באלימות לכל הכיוונים. הדבר שהיה שלם מתפורר, כן, ונשבר לחתיכות. מהו אם כן הפירוש של נישט צבדרפן? מכיוון שאתה לא אומר את זה נכון. אולי יהודים מדברים ככה, אבל כשאנחנו כותבים את זה, אומרים, טוב, אני אגיד את כל המצב כשאומרים. קודם כל לא אומרים נישט צבדרפן, זה רק כשמדברים. אבל אם צריך לכתוב, הפרפיקס זה לא צה, אלא נישט צו בדרפן, 3 מילים. מתי הסבתות שלנו אמרו את הביטוי הזה, נישט צו בדרפן, שלא נצטרך, כאשר היו מתגנים ריבה בעיירות במזרח אירופה, היו מכניסות, הסבתות שלנו, את הריבה לתוך בקבוקים גדולים מזכוכית, מעמידים את הבקבוקים האלה על המדף העליון במטבח, והיו אומרים, מזול נישט בדרפן, כדי שלא נצטרך. והכוונה הייתה, שאם יהיה פוגרום, ואנחנו נצטרך לברוח מהעיירה, נוכל לקחת איתנו, ביידיש קראו לזה סלוי, את הבקבוק הגדול מזכוכית עם הריבה, שיהיה לנו בדרך הנידודים, קצת סוכר לאכול, משהו לחזק את ליבנו. אף נישט צו בדרפן, זה לא צה בדרפן, אבל כשיהודים מדברים, אבל אם היו צריכים לכתוב, זה צו, זה לא הצה הזה. שלמה, עניתי לך? בהחלט. אוקיי. גם היו אומרים את זה על מטבעות זהב, נחזיק קצת מטבעות זהב, אז נישט בדרפן. כדי שלא נצטרך, שמא אנחנו נצטרך לממן לנו בריחה או משהו
פתאומי שיצוץ וצריך לשלם הרבה, דברים כאלה. אז זה ניש צו בדרפן. צו שם זה פרפוזיציה, מילת יחס, כן? שלא יצטרך להשתמש, כן? לצרוך את זה. אנחנו חוזרים לטקסט. מה הייתה המילה שעוררה את הדיון הזה? יאיר? צשטלט. צשטלט, כן, שאתה אמרת שזה להעמיד כוס לכל אחד לחוץ. להעמיד את הכוסות לאורך השולחן. לכל אורח מה ש... לפי האורחים שיושבים. מה שבעברית זה לא קיים, נכון. זה לא קיים. אז יש לנו כאן דוגמה, אם נעלה על עוד כמה דוגמאות, אז זה חשוב שנביא דוגמאות שבעברית אי אפשר לדייק כל כך, כי זהו העושר של יידיש, כן? טוב, נתנאל עוד משפט. אין לי בעיה, אני לא הקראתי, אבל כן. איז, להמשיך כאילו בטקסט, כן? קדימה עוד. ודאי. אנחנו לא תרגמנו את ההמשך, כאילו של מה שיאיר הקריא. מה היה ההמשך? Der Zetman erst als das Kalischek auf dem hohen Pistel mit dem breiten Rand. רק רגע. Der Zetman, זו, כאשר באים האורחים ומעמידים כוסות לאורך השולחן איפה שיושבים האורחים, der Zetman erst, ואז אמרת מילים שלא קלטתי. Der Zetman erst, רואים קודם כל. עכשיו תקרא ביידיש. מה זה der Zet, זה רואים? קודם תקרא את 4 המילים שקראת קודם. der Zetman erst, מה עוד? Der Zetman erst, als das Kalischek auf dem hohen Pistel. רגע, אחרי המילה דוס, אמרת מילה שלא קלטתי. איזה אותיות יש למילה הזאת? Der Zetman erst, als das ד' א' קמץ, סמך, דוס, אז דוס. אחרי המילה דוס, אני לא הבנתי את המילה הבאה. קלישיק. אותיות. קוף עין למד יוד שין יוד קוף. קלישק. כן, בפולנית קלישק. אז ככה, עד פה. כאשר מעמידים את הכוסות, der Zetman erst. איך תתרגם, יאיר? רואים קודם כל, לא. der Zet. בסדר. רואים קודם כל. רואים פתאום. רגע. רואים קודם כל או רואים פתאום. כן? כאשר מעמידים את הכוסות וכולם מוכנים כבר לשתות, der Zetman erst. רואים קודם כל, אז דוס קלישק. אנה, תסבירי לנו מה זה קלישוק. קלישק זה כוסות, אבל זה כוסות עם... for vodka, it's typical for vodka קלישק. It's only for vodka קלישק. איך הם נראים? זה יש דה קטן, אבל יש דה... זה לא כוס, אבל... אני יודע למה את מתכוונת, אנה. צ'ייסרים. צ'ייסרים. כן. לא כוס, אלא כוסית. כוסית, אבל זה דליקט, זה גלס, אבל you can, it's not like the cost like that. You have this with the small for the take it and it's delicate. עכשיו, אנה, אני לא בטוח. כאשר אומרים קלישק, אולי לא מתכוונים לכוסות, אלא מתכוונים לכלי אחר מזכוכית, שבתוכו יש משקה. כן, כן. אז זה לא הכוסות, אלא יש הכוסות, ואז... כן, כן, נכון. ואז כדי למזוג בתוך הכוסות, יש הקלישק או קלישוק, מכשיר, לא מכשיר, סליחה, כלי יותר גדול מהכוסות, שבתוכו יש איזה ליקר, כן? כן. אז פתאום רואים שאותו כלי שממנו עומדים למזוג לכוסות, יאיר, מה קורה לו לקלישק? פיסל mit
ברייטנרנד פרמגט. רגע, אז אני לא קלטתי את המילה האחרונה שקראת. אופן. פיסל. אויכן פיסל mit dem breiten Rand vermarkt. אני לא קלטתי את... פיסל או פיסל? רגע, mit dem breiten Rand הבן... רגע, יאיר, תשמע אותי, אחרת לא נוכל להתקדם. mit dem breiten Rand שמעתי, אבל לפני mit dem breiten Rand יש מילה, ואחרי mit dem breiten Rand יש מילה שלא קלטתי. הויכן, פיסל, mit... הויכן מה? הויכן פיסל, פי יוד סמך לוד, למד. רגע, פי יוד סמך למד. הויכן פיסל? כן. פיסל. עם פי יוד סמך למד, mit dem breiten Rand vermarkt, עם שוליים רחבים, אני לא... מה זה הפרמחט? כתוב פרמחט? פרמוגט. mit dem breiten Rand vermarkt. את זה אני לא מבין. טוב, פרמוגט. פרמוגט. זה משהו אחר. פרמוגט. הפיסל הזה זה לא פיסל, זה פיסל. פיסל, כן, נכון. זה בלי עין. אי אפשר להבין מילה אם לא קוראים אותה נכון. עכשיו תקרא את המשפט נכון עד איפה שקראת, כן. מן הרשט, אז דוס קלישיק אויפן הויכן פיסל mit dem breiten... לא פיסל. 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 לא, פי, פיסל, רגל. פיסל. mit dem breiten Rand vermogt. הבית קיבול, פרפו, טרופ משקה. פרמוג זה באמצע המשפט, לא גמרת, תגמור את המשפט. פרמוג את הבית קיבול, פרפו, טרופנס משקה. אוקיי. אז מדברים על הכלי שוק, שהוא עומד, אויפן ברייטן פיסל, אם הבנתי מה שקראת, כן. זאת אומרת, אותו כלי, כן, עומד על רגל אחת, ככה הוא מעוצב, פרמוגט, ויש לו, פרמוגן זה מה שיש לו, יש לו קיבול, איך היה אחרי המילה פרמוגט ביידיש? בית קיבול? פרמוגט הבית קיבול, הכלי שוק יש לו בית קיבול, כן, כמו שאנה אומרת, לא להפי ליקר, פרפור טרופנס משקה, בשביל כמה טיפות של משקה. נכון. נתנאל, תמשיך. Is למאי דרף מן אויסברנגן אזוי פיל גלוז? סימן שאלה? עד פה. תנסה, טוב, נעזור לך. אז הוא אומר ככה, בבתי המרזח מלא כוסות עשויים מזכוכית דקה, כן, שמנצנצים ודוקרים אותך עם האור שלהם, משהו זר, ולעומת זה, כמו שאמר יאיר, אף על פי שלא כתוב המילה לעומת, אבל הוא עשה השוואה נכונה, כאשר בבית באים אורחים ומעמידים בתפזורת כוסות ולכלי שוק, לכלי שממנו ימזגו, כן, את הליקר לתוך הכוסות, יש לו בית קיבול קטן לכמה טיפות, כן? ואז, עוד פעם תקרא נתנאל מה שקראת, אז למאי, is. כן? is למאי, מה זה למאי? בשביל מה? זה בא מעברית. מארמית, כן. מארמית, כן. לא ידעתי. אוקיי. is למאי דרף מן אויסברנגן אזוי פיל גלוז. אוקיי. אז הוא אומר, בבית של יהודי, כן?
לעומת בבית המרזח. אז בשביל מה דארפמן אויסברנגן, בשביל מה צריך לבזבז אזוי פיל גלוז, כל כך הרבה זכוכית בבתי המרזח? הרי בבית יש כוסות והכלי יש לו בית קיבול לכמה טיפות, הרבה יותר צנוע, הרבה פחות רפתני. נורא מעניין, אני לא זכרתי את הקטע הזה בסיפור, אבל גראדה פה מתקיף את המוסדות החילוניים שברעבה מבזבזים חומר כדי לשמח את הלב. ובבית יהודי באים אורחים, מוזגים מתוך כמה טיפות, לא צריך הפגנה של זכוכית, בזבוז. תמשיך נתנאל עוד משפט. מן נארט, אבלט, פסיק. עד פה. שפילט, לא, עד פה. אומר גראדה, זוהי מתקפה עם תותחים כבדים על החילוניות ועל החיים החברתיים החילוניים. הוא אומר, מנארט אבלט. מי יכול לעזור? לתרגם? אולי נתנאל. אני לא יודע מה זה נארט, אבל... נאר, מה זה נאר? פעם היה לנו המילה. מי יכול לעזור לתרגם מנארט אבלט? משתים. יפה. משתים אבלט. מה זה אבלט? בכולם. משתים בעולם ומלואו. מרמים את כל העולם. אבלט פה, כן? זה כל העולם, את כל האנשים. מן נארט. הפועל הוא נרם, תופול, לשתות, לרמות. במה מרמים את כל העולם? לא צריך את כל הזכוכית הזאת. מספיק עם כמה טיפות בכוסות רגילים. כן. נתנאל, הלאה. מן שפילט זיך וקינדר. מי שמשחק בהם כמו ילדים. לא בהם, אלא אלה שמבזבזים את הזכוכית בבתי המרזח, משחקים בזכוכית כמו ילדים. זה לא מבוגר, אומר גראדה. זה בזבוז, זה לא לעניין. הרי אנשים רוצים לשמח את הלב, לא צריך את כל הזכוכית הזאת. מספיק עם הקלישוק, עם כמה טיפות של ליקר, במסגרת משפחתית, באים אורחים, מעמידים כוסות מול כולם בתפזורת, ואז השמחה מלאה, ובלי כל הטררם והבזבוז הזה. אני רואה את זה נורא מעניין, שגראדה כאן תוקף את התרבות החילונית של בתי מרזח בווילנה. כן? שלמה, המשפט הבא. Beim Essen beweisen sich die Balebossim. לא, מה זה בלבוסים? בלבטים. בלבטים, כן. בלבטים מרמיתן גשיר ומיתי עצם מחולים, כן. Beim Essen beweisen sich die Balebottim באכילה מראים בעלי הבתים. לא. זה לא וייזן, וייזן זה להראות. בווייזן זיך מופיעים. בזמן האוכל בבית היהודי, מופיעים בעלי הבתים. כן. מר מתגשיר יותר. איפה כתוב יותר? מר מתגשיר יותר
בסכו"ם, אני חושב. עם הסכו"ם, כן. מיט גשיר, ומית דם עצם החולים, יותר מאשר בעצם המאכלים. זאת אומרת, הקישוטים יותר חשובים מהמהות. כן, השאלה, האם הוא מדבר על הבית היהודי או על בתי המרזח? בואו נראה את ההמשך. דיגסט, אני רציתי להגיד משהו מעניין, זה, אני לא יודע אם הוא התכוון לזה, אבל זה ממש מרפרנס אל תסתכל בקנקן, בכלי, אלא במה שיש בו. יכול להיות, אבל קודם נקרא את כל הפסקה לראות למה הוא מכוון. שלמה? Die Gäste klappen mit die Finger in die Toleres und hören sich zu... לא כתוב טולרס. טלרס. לא. mit dem Tellers, כן, ברור. Die Gäste klappen mit dem Finger האורחים. לא, תקרא קודם נכון את כל המשפט. Die Gäste klappen mit die Finger in die Tellers. תתרגם. האורחים מקישים עם האצבעות על הצלחות. עכשיו תקרא הלאה. Und hören sich zum Klang wie zum Gang von Zeiger. ומקשיבים... רגע, שלמה, מהו הפועל כאן? הרן. לא, זה רק חלק מהפועל. הרן זיך. זיך זה רפלקסיבי, אבל עדיין זה חלק מהפועל. אני לא רואה פה עוד תוספת. מי יכול לה... הרן זיך zum Klang wie zum Gang von der Zeiger. צום, בסדר. הרן זיך zum Klang. הרן זיך zum Klang. אז לכן אני שואל מהו הפועל. הרן צו. צו הרן. הפועל הוא צו הרן. נכון. צו הרן להקשיב. אותם אורחים, אותם אורחים, ואנחנו עוד לא יודעים אם זה בבתי המרזח או בבית היהודי, מקשיבים על הצלחות. מקשיבים, צו דם קלנג. לנקישות שלהם על הצלחות. לא, קלנג. מקשיבים לצליל, קלנג. מקשיבים לצליל, הלאה. וגנג, ויצום גנג פון הזייגר, כמו למהלך של שעון. כן, כמו לטיק-טק של שעון. תמשיך, אנחנו עדיין לא יודעים על מה הוא מדבר. Sie kennen euch nicht genug sich ab. לא כתוב אפ, יש כמה. Wandern. רגע, זה מה שקודם נתנאל שאל אותנו. שני ו"ים, א' וו', זה הכתיב הישן, זה אבו, אופ וונדרן, כן? Sie kennen euch nicht genug sich abwundern von den Gemälden auf Tischchen. Von den Gemälden? תמשיך. Von den Gemälden auf die Tischollen. auf die מה? Tischollen. לא. תישולון. תישול זה הצלחות הקטנות כדי להעמיד שם כוס תה. תמשיך לקרוא כי אני עדיין לא יודע האם מתכוונים לבית המרזח או לבית היהודי. תמשיך לקרוא. פה יש נקודה. אוקיי, אז בואו תנסה לתרגם, תקרא 2-3 מילים ביידיש. Sie kennen euch nicht genug sich abwandern. אוקיי, תתרגם אם את אפשר. הם יכולים גם... זה kennen nicht. הם לא יכולים. הם לא יכולים
זיט אופ וונדרן. להתפלא. כן, הם לא יכולים לסיים להתפלא, הם מתפלאים המון, אז הם לא יכולים להפסיק להתפלא, כן? von die Gemollen auf die... לא כתוב גמול, כתוב גמל נמעין? גמל נמעין, כן. אז הם לא יכולים להפסיק להתפלא מהציורים של הצלחות. של צלחות התה. כן. ושוב עדיין אנחנו לא יודעים אם מדברים על בית המרזח. אוקיי. נתנאל, המשפט הבא. סעיז. נתנאל, אתה שומע? כן, אני שומע. יצאתי לרגע. כן. תודיעו כשאתם יוצאים, כי אחרת אני לא מבין מה קורה. כן. כן. כן, מה ביקשת? אני פשוט לא הייתי פה, לא שמעתי. אתה צריך לקרוא מסעיז. אוקיי, אין בעיה, להמשיך. אני יודע איפה אנחנו. ist denn החילוק von was man isst und von was man trinkt? סימן שאלה? כן. ist denn החילוק von was man isst? הרי יש חילוק, זה הבדל קטן, כן? האם יש הבדל קטן von was man isst? מתוך מה אוכלים? כן? מה צריך את כל הקישוטים האלה? הלאה. Und von was man trinkt, וממה שאנחנו שותים? לא אנחנו, אלא לא כתוב אנחנו, מן ומאיפה ששותים. הלאה. אפילו די שבתדיקה, כן? שבתדיקה. אפילו די שבתדיקה, לייכטר מיט די דחלך, לא, דחלך, כן. und Blumen, פסיק, wie euch die Chanukka-Lempelech mit die Kriegelech Farbäumel, פסיק, seinen bei die Junge Merfar Putz und Zirung wie zu lieb mekayem sein die Mitzvah von Licht Bentchen und von Chanukka-Licht Zinden. אוקיי. וואו, גרדה פה מתקיף את הדברים, את האסתטיקה. כן, אנחנו עוד לא יודעים שוב איפה, אבל פה מדובר על... אוקיי, תקרא 2-3 מילים ביידיש שקראת כבר ונתרגם. אפילו די שבס דיקה לייכטר, אני חושב שזה נרות שבת. לא, לייכטר זה הפמותים. אז אומר גרדה, אפילו פמותי השבת. עוד 2-3 מילים ביידיש. מיט די דחלר ובלומן. מיט די דחלך. דחלך, כן. אז מדברים פה על הפמותים, והוא מתאר אותם, מיט די דחלך, עם הגגונים הקטנים. אני לא מכיר פמותים כאלה, אבל בווילנה, אולי אתם מכירים, היו פמותי שבת, ומה שגרדה אומר, עם גגונים קטנים. אני לא יודע בשביל מה יהיו הגגונים ואיך הם נראו. דח זה גג, דחלה זה גג קטן. יכול להיות שהכוונה הייתה, ואתם תגידו לי, אולי אתם יודעים יותר ממני, מכיוון שנרות שבת נמוגים, והדונג נופל על המפה, אז אולי היו מעין גגונים קטנים לאורך הפמות, כדי לעצור את הדונג שהוא לא ייפול על השולחן.
מכסים קטנים, מכסים קטנים. נכון, מכסים קטנים. הוא קורא לזה דרך. זה לא מכסים. בתוך הפמות הייתה כוס שמעליה היו שוליים רחבים שהיו קולטים את הדונג שנשפך. הנה, יש לי כאלה. זה קורא דחל. כן? למה? מכיוון שדגון הוא תמיד חורג מהמבנה שעליו הוא מכסה. אז לכן הוא קורא לזה דחל. בסדר. פתרנו את העניין. כן. נתנאל עוד כמה, 2-3 מילים? היו עוד 2 מילים לזה, אני רק לא יודע מה עושים פה בלומן. כן, זהו, גם אני לא הבנתי, כי בלומן הרי... חכה רגע, שלמה, חכה רגע. נתנאל, תקרא את המילים הספורות האלה. בלומן. נכון, זאת אומרת, היו פמותים שתפקידם כפמות לא הספיק למעצבים שלו, וקישטו אותם בפרחים. אני, בבית שלי, נרות שבת ופמותים, אני לא ראיתי פמותים כאלה, אבל גראדה פה מאוד ביקורתי, שאפילו בבתים יהודים, איפה שהשתמשו בפמותי שבת, היה מין חריגה לכיוון של אסתטיקה שאיננה קשורה בכלל לקיום המצווה. כן. הלאה. נתנאל. Wie euch die Chanukka-Lempelach mit... תראו. כן. תראו. כמו גם נרות החנוכה. איך אתה מתרגם וי אויך? כמו גם. נכון. כמו גם די חנוכה. נרות חנוכה. חנוכה למפלח. איך כתוב ביידיש חנוכה? למפלך. למפלך? למפלך. למפלך. חנוכה למפלך, הכוונה היא לא לנרות. חנוכיות. על החנוכיה עצמה. נכון, לחנוכיה. לומפ או למפל זה כמו נורת חשמל, וכאן כנראה הכוונה למקום שבתוכו שמים את הנרות. רבותיי, אני דורש מכם תרגום מדויק. הבנה בערך זה טוב בשביל מי שלא לומד יידיש, אבל אנחנו לומדים יידיש. הלאה, נתנאל. mit die Kriegelach. תרגום, אותם מקומות להכניס נרות חנוכה, היה להם mit die Kriegelach. מי יכול לעזור מה זה קריגלך פה, בחנוכיות? מה זה קריגל ביידיש? אז אני אגיד. קריגל, כאשר יהודי נוטל ידיים, יש לו קריגל שממלא במים. איך אומרים בעברית קריגל כזה? נטלה? קיטון. נטלה? איך נתנאל? הדבר שממנו, הכלי שממלאים מים בשביל נטילת ידיים, זה נטלה. לא קלטתי את המילה. נטלה. לא מכיר אותה. כן, אבל איך אמר גם שלמה? אני חושב שזה קיטון. קיטון נטלה מלשון נטילת ידיים, כן? עכשיו, קריגלך פה, כנראה שהיו חנוכיות, שבתוך המקום לשים את הנרות, לא שמו את הנר, אלא שמו כלי קיבול קטן, שבתוכו שמו את הנרות. מכירים נרות חנוכיות כאלה? כן. אוקיי, תמשיך נתנאל. פרבוימל, כן, הנטלות האלה, כמו שנתנאל אומר, הקיטונים האלה, הם היו בשביל השמן, ובתוכו היו שמים, כן, משהו שבוער לצורך הנר. הלאה.
seinen bei die Junge Merfarputz. אוקיי, seinen bei die Junge, אם קראת נכון, החנוכיות האלה הם אצל הצעירים, די יונגה, לא אצל הסבים, אצל או ההורים או אפילו הנכדים, זיינן פרפוצט. תתרגמו? שלמה? הם ליופי. לא, פרפוצט, אנחנו מתרגמים את המילים, לא ההבנה בערך שלנו. להברקה. לא, זה זיינן פרפוצט, הם מקושטים. זאת אומרת, הנטלות האלה, כמו שאומר נתנאל, הקיתונים האלה, זה לא איזה מיכל קטנצ'יק לשים שמן, אלא גם הם מקושטים ומצוירים. דברים מיותרים, אומר גראדה, רומז גראדה. בשביל המיכלים הקטנים, בשביל השמן, לא צריך לצייר כל מיני קישוטים. נתנאל, תמשיך. Umzierung wie zuliebe Mekayem sein, die Mitzwe von Lichtbändchen und von Chanukka-Licht zinden. כן, לא הבנתי את שתי המילים הראשונות, או שלוש. Umzierung wie zuliebe. מקיים, כמו בעברית. בסדר. אז seine verputzt, Unzierung, אחרי verputzt כתוב Unzierung. כן. צירונג זה... צדיק יוד רש וו נון גימל. כן, צירונג זה עדיים. כן? אני לא מבין כאן את מבנה המשפט. הנטלות האלה מקושטים צירונג. נו, איך אמרנו? אמרת שזה עדיים, תכשיטים. כן, אבל מה, מקושטים ועדיים לא ברור לי, כן? מתוכשטים, אני לא... משהו כזה, כן. ואחרי צירונג, כן? ויצוליב. ויצוליב. מקיים. כן, אז הם מקושטים, כן? ויצוליב, כאילו קיום המצווה של ליכטבנשן, כאילו לצורך קיום המצווה, אבל אין צורך בקישוטים, כי מצווה מקיימים בלי כל הפאר מסביב, טוען גראדה. ויצוליב, כאילו בשביל, כן? אבל זה מיותר, טוען גראדה. אחרי ליכטבנשן, תמשיך נתנאל עוד משפט. און פון חנוכה ליכט צינדן. כן, כאילו כל הקישוטים האלה, זה פרחנוכה ליכט צינדן, כדי להדליק חנוכה ליכט, נרות חנוכה. הוא לא שמע על הידור מצווה. הוא לא בעד הידור מצווה. בהחלט לא. כן. נורא מעניין. טוב. אנה, המשפט הבא. איפה אנחנו? אויך. Euch die alte Tate Mame seinen Verleits wegen nicht כדאי מקיים zu sein die Mitzvah עד פה von קיבוץ אב בסדר, עד פה תקראי 2-3 מילים ביידיש. כן.
euch die alte Tate Mame seinen... תרגום. euch die alte Tate Mame. גם Tate Mame seinen die Nofa... לא die alte. את מדלגת על התרגום של die alte, also? לא. לא. euch die alte Tate Mame. גם ההורים, האבא והאימא הזקנים. אלטה, זקנים. זקנים, אלטה, נכון, זקן. גם זה זקן Tate Mame. רגע, 2-3 מילים נוספות ביידיש. זיינן? Seinen Fahrleits wegen. זיינן מה? Fahrleits wegen. The word light? לא. תמשיכי עוד כמה מילים. noch, the מילים noch, nicht כדאי מקיים zu sein, die Mitzvah. Nu, seinen Fahrleiten wegen, רגע, פה זה מסובך. זיינן פאר, כתוב לייט או אם גם נון, פאר לייטן. לייטס. זיינן פאר לייט, והמילה אחר כך? וגן. פאר לייט וגן, אוקיי, זה ביטוי קשה. גם האבא והאימא הזקנים, זאת אומרת, הסבים, או ההורים שהם גם זקנים, כי מדברים פה על נכדים, על צעירים, אז גם האבא והאימא הזקנים, זיינן פרלייטבן, הם בשביל כל יתר האנשים. זה ביטוי קשה ביידיש, מאוד אידיומטי. פרלייטבן, האבא והאימא הזקנים, הם בשביל יתר האנשים, אחרי וגן, מה כתוב ביידיש? וגן, ניט כדאי... כתוב כדאי, כף ד' א' י'? כדאי, לא. כדאי, לא כדאי. זיינן פרלייטבן, ניט כדאי. כדאי מקיים זין? מקיים צו זין. תמשיכי. כדאי, אני לא יודע כדאי. כדאי. לא, תמשיכי את המשפט ביידיש. ניט כדאי zu sein die Mitzvah von כיבוד אב ואם. אוקיי. תראו, המשפט הזה בנוי קצת בצורה מאוד אידיומטית, אני אתרגם אותו, ואם תרצו לשאול איך אני מתרגם מה שאני מתרגם, אני מוכן תמיד להסביר. מה שכתוב כאן, שגם האבא והאימא הזקנים לא מספיק מכובדים בשביל האחרים, כדי לקיים מצוות כיבוד אב ואם. פה, אם אני הבנתי נכון, גרדה אומר דבר נורא, שהזקנים אינם זוכים להיות מכובדים בעיני הדור הצעיר. עכשיו, אם מישהו רוצה לשאול אותי איך אני מגיע לתרגום הזה, תשאלו. אני שואל. בבקשה. אני לא רואה שזה כתוב. אוקיי. מה שאני שמעתי עכשיו, מאנה, כתוב, די אלטה טאטה מאמה, זיינן פרלייטבן, בשביל כל יתר האנשים. הלייטבן פה זה דבר קשה. בעיני כל יתר האנשים, לייט זה לויטה, בגרמנית זה אנשים. אנשים אחרים, כן? במשפחה, כן? שנמצאים בחנוכה מסביב אולי לחנוכיה.
אני לא יודע מה זה. פרלייטוונג מבחינת האנשים האחרים, הם לא מספיק מכובדים כדי לקיים עבורם כיבוד אב ואם. פרלייטוונג זה הדבר הקשה פה. כן? ומה זה כיבוד אב ואם? כיבוד אב ואם זה אחת המצוות. מה שגראדה מנסה להגיד, אם אני מבין נכון מה שכתוב, זה יש כבר גם חוסר קיום המצווה של כיבוד אב ואם. למה? מכיוון שהדור הצעיר לא רואה באבא והאמא הזקנים מישהו שממנו אפשר ללמוד, הם רואים בהם זקנים, ושום רגש של כבוד לא מתעורר אצלם, והם גם לא מכירים שאחת המצוות זה כיבוד אב ואם, גם אם אתה לא מבין למה. יאיר, כן. מה אתה אומר? כן. אם אני צודק, פרלייטוונג, זאת אומרת, מבחינתם של כל האנשים האחרים, האבא והאמא הזקנים, לא צריך לקיים עבורם, אבל זה כיבוד אב ואם, נכון. כן, זה משתלב בתוך כל המדרון החלקלק. כלומר, יש יותר ברק וזוהר מאשר מהות של כיבוד אב ואם. בדיוק, בדיוק. שלמה, משפט הבא. זה בסדר. זה יושב. אוקיי, משפט הבא, שלמה. Von hinter die Wolkens kommt wieder heraus die Sonne und gefindt... לא זון. זון. וו ביידיש זה או, בעברית זה יכול להיות או, אבל ביידיש זה או. כן. Von hinter die Wolkens kommt wieder heraus die Sonne und gefindt die altitschke verteilt hinter die Ständers akkurat wie sie sucht und gefindt Karlikes in Kustes לא אלמן ישראל. לא, אינקוסטס נקודה? כן, נקודה. אז אתה לא צריך לעבור לעוד משפט, מספיק? כן, נכון, אינקוסטס נקודה. היו שתי מילים שלא נקראו נכון, אבל אנחנו נתקן את זה תוך כדי קריאה מחדש מילה או שתיים, תרגום, ואז נתקן. נקרא אותם, שתיים, שלוש מילות. Von hinter die Wolkens kommt wieder heraus. רגע. גמרנו, von hinter die Wolkens עוד מעט נתרגם, אבל פה מתחילה פרשה אחרת. גמר גראדה לתאר את המדרון החלקלק, והוא עכשיו חוזר לקו הראשי של הסיפור, העניין הזה של האור מבחוץ שנכנס לבית המדרש. von hinter die Wolkens, תתרגם שלמה. מתחת לוולקנס. לא כתוב von unter, unter זה מתחת, פה כתוב von hinter. לא, אני לא יודע לתרגם את זה. מי יכול לעזור מה זה hinter? זה מילת יחס, אונטר זה מתחת, אבל הינטר בהי זה מאחורי. איך אומרים תחת ביידיש? תוכס. לא, כן, אבל אומרים גם הינטן, נכון? הינטן, זה החלק התחתון, הינטן, הינטר, מאחורי, כן? החלק האחורי. פון הינטר די וולקנס, מאחורי העננים, עוד כמה מילים ביידיש. קומט וידר הרויס דיזון, יוצאת שוב השמש. רגע,
ברגע שגרדה אומר את זה, הוא חוזר להתחלת הסיפור. אז יוצאת שוב השמש, עוד כמה מילים. Ungefindt die Altitschke verteilt hinter die Sternders. Sternders. Ungefindt die Altitschke verteilt hinter... והיא מוצאת the Altitschke לא, את הדיאלטישקה, והשמש, קרני השמש שנכנסים לתוך בית המדרש, מוצאים את האלטישקה. את מי הם מוצאים? אלטישקה זה ישנים. לא, את הסקיינונים. קודם הוא תיאר אותם זקנים, עכשיו הוא מוריד אותם בדרגה, הוא מוריד אותם, והם מוצאים את הסקיינונים, עכשיו הוא כבר עשה מהם משהו עוד פחות חשוב, אז הקרני השמש מוצאת את הזקיינונים, וכאן באה המילה הקשה, פרטאית. למישהו יש מילון, ויינרייך, או עקבי? לא. פרטאית זוהי מילה שגם ביידיש הפסיבית שלי לא כל כך קיימת. לאף אחד אין מילון? לא. אני. איזה מילון יש לך? ויינרייך. תסתכלי בוויינרייך, פרטאית. פי רפה, כן? פרטאית. אצל ויינרייך יש הבדל בין פי ופי, אז זה אחרי כל הפי, פרטאית. כן. אם לא תמצאי, אני אגיד את התרגום. כן. השעה 7:08. תת יוד יוד עין נו. כן. פרטאית. פרטאית. רק רגע פרט, יש לי פרט, יוד פרטי, לא, יוד עין נון. זה פרטיזנט? טוב, כנראה שאין, אז אני אגיד את התרגום, ואנחנו מתקרבים לסוף הפגישה. אז השמש מוצאת את הזקיינונים פרטאית. זאת אומרת, הייתי אומר בעברית, לא במצב ער מלא. חצי ישנונים. hinter die Ständers, מתחת לסטנדים. לא מתחת, אמרנו מאחורי הסטנדים. זה מתחת, והינטר, מה שכתוב כאן, זה מאחורי הסטנדרים. זאת אומרת, כאן למעשה גרדה חוזר להתחלת הסיפור, אבל הפעם הוא מדבר על הזקנים שהם זקיינונים, לא ערנים מספיק, חצי ישנים. רבותיי, מתחילה פרשה בסיפור, כנראה לא כל כך חיובית. הוא התחיל כאילו חיובי עם תיאור של הזקנים שנראים כמו תמונה של רמברנדט עם הקמטים וכולי, אבל עכשיו גרדה מתחיל לדבר על ערנותם הישנונית. המדרון החלקלק הולך ומתעצם. אם יש שאלה, קומנטר,
אני אומר שכבר ברגע שאומרים אל תשקה, זה כבר, יש איזה כבר משמעות של כזה ישנוניות. אל תשקה זה כבר נקרא... אתה צודק מאוד, ללא ספק. פרטאית זה לא ערני מספיק. לא, עצם המילה אל תשקה, זאת כבר מילת גנאי, כאילו. זאת מילת גנאי, כן, בהחלט. זו מילה שהולכת לכיוון של הגנאי. אנחנו נסכם ונגיד, רבותיי, הסיפור הזה של גראדה הוא הרבה פחות אידילי ממה שאפשר לחשוב כשמתחילים. זהו סיפור ריאליסטי, קשה ביותר, אבל מחופש, אנחנו מתקרבים לפורים, מחופש כסיפור אידילי על יחס בין סבים לנכדים. גראדה מתגלה כאן כסופר מאוד חריף. אם יש עוד שאלה או קומנטר, ואז אנחנו נסיים היום את הפגישה. אני מבין שרפאל גולדווסר לא בא, והוא גם לא הודיע. עכשיו הוא ביקש להצטרף, אבל אני לא יודע. עכשיו הוא ביקש להצטרף? זהו, כתבתי לו שסוף השיעור ולא טרחתי, אבל... אבל תכניס אותו רגע, תכניס אותו אם אפשר. רק רגע... אני לא רואה יותר את הבקשה, הוא כנראה הסיר אותה, אבל... הסיר אותה. אוקיי, אז אני מודה לכם על ההקשבה. היה היום טקסט קשה, אני מקווה שהתגברנו עליו, וניפגש ביום חמישי, 5:45, כדי לקשקש. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.